לכולם. כעת נפתור את שאלה 5, ממן 15, מבוא למיקרו-כלכלה. שמי יניב שני, ואני מעביר שיעורים פרטיים בסקייפ מכל הארץ והעולם לסטודנטים מחו"ל. וכמו כן יש את המרתון המקוון שהכין אתכם בצורה מושלמת לבחינה, מומלץ להצטרף. אז ככה, בשאלה 5 נותנים לנו את פונקציית הביקוש, שהיא 500 מינוס P, זה קו ישר שהולך מ-500 ל-500, וההיצע Q שווה 4P, קו ישר שיוצא מראשית הצירים. ואומרים לנו שניתן לייצא את המוצר לחו"ל במחיר של 200 ש"ח, זה המחיר העולמי. ובסעיף א' מבקשים את גודל הייצוא, היקף הייצוא. זה בעצם המרחק בין הכמות שהצרכנים קונים לבין הכמות שהיצרנים מייצרים. כל המרחק הזה זה נקרא גודל הייצוא. איך נמצא? נציב על הנוסחאות. אם זו הנוסחה של הקו, המשוואה, בעצם אני אציב 200 במקום ה-P, יוצא לי 4 כפול 200, 800. זו הכמות כאן. אותו דבר לגבי הביקוש, 500 פחות 200, נותן לי 300, והמרחק הזה זה הייצוא. 800 פחות 300, נותן לי 500 יחידות. זהו היקף הייצוא במצב המוצא, לפני שהיו שינויים. כעת בסעיף ב', הממשלה מעוניינת שהייצוא יגדל בעוד 100 יחידות. זאת אומרת שבמקום 500 יגדל ל-600. אז היא שוקלת שני צעדים. הצעד הראשון, לתת ליצרנים סובסידיה בגודל קבוע ליחידה מיוצרת. בעצם בסובסידיה היא גורמת להיצע לזוז ימינה. עשיתי את הקו הקטנצ'יק האדום, ובעצם גורמת ליצרנים לייצר עוד 100 יחידות, בשביל שהמרחק עכשיו יהיה בין 900 ל-300, יגדל ל-600 יחידות. ואיך אנחנו נמצא את החישוב המספרי? אני יודע שהכמות של היצרן, QS, צריך להיות 900. אז אני אציב במשוואה של היצרן, 900 שווה 4P, אני מחלק ב-4, ויוצא לי שהמחיר שהיצרנים יהיו מוכנים לייצר 900 יחידות, אם הם יקבלו בסך הכל 225 שקלים. ולכן גודל הסובסידיה הוא 225 שקלים פחות 200, נותן לי 25 שקלים, זוהי עלות גודל הסובסידיה פר יחידה. צריך להוסיף בעצם ליצרן עוד 25 שקלים בשביל שהוא יהיה מוכן לייצר את כל ה-900 יחידות, במקום ה-800 שהוא מייצר היום. כמה זה יעלה לממשלה? עלות הממשלה 25 שקלים על כל יחידה וכפול 900 יחידות. זה נותן לנו במחשבון 22,500, זו התשובה לסעיף ב'1. בסעיף ב'2 נותנים ליצרנים פרמיה לייצוא. מה שקורה בפרמיה, עשיתי את הקו הירוק, המחיר העולמי עולה למעלה בגובה הפרמיה. אנחנו כרגע לא יודעים כמה הפרמיה, אבל אני יודע שאני רוצה שהכמות הזאת, שהיצרן ייצר, פחות הכמות שהצרכנים יקנו, המרחק אני רוצה שהוא יהיה 600. ולכן אני בונה את המשוואה הזאת. QS של היצרן פחות QD של הצרכן צריך להיות 600. במקום QS אני רושם את המשוואה שלו, 4P. QD זה המשוואה 500 מינוס P, אז מינוס לפני הסוגריים, שווה 600. בעצם החלפתי את כל אחד, את QS ו-QD במשוואות שלהם. ובואו נפתור את המשוואה עכשיו. 4P מינוס 500 פלוס P, משנה סימן כי יש מינוס לפני הסוגריים, שווה ל-600. 5P, העברתי את ה-500 לצד שני, עובר בפלוס, שווה ל-1100. מחלק ב-5 וה-P יהיה 220. אז בעצם אני יודע שמצאתי שכאן זה 220. אז מה המסקנה? שבעצם הקו עלה ב-20 שקלים, וזהו גודל הפרמיה. 220 פחות 200, 20. זה בכמה הקו צריך לעלות בשביל שהמרחק ייפתח ויהיה 600 יחידות. כמה זה יעלה לממשלה? עלות הממשלה זה הפרמיה, שהיא 20, כפול הכמות המיוצאת, שהכמות המיוצאת היא 600 יחידות. בסך הכל עלות הממשלה היא 12,000 ש"ח. וזו התשובה לב' 2. בסעיף ג'
שואלים אותנו מבין הצעדים, איזה צעד יעדיפו היצרנים ומה יעדיפו הצרכנים. אז תמיד אני עושה את זה באמצעות טבלה. בואו נראה מה המחיר שהיצרן מקבל בכל צעד, ומה המחיר שהצרכן משלם בכל צעד. אז בצעד הראשון מצאנו שהיצרן יקבל 225 שקלים, ובצעד השני היצרן מקבל 220. עם הסובסידיה הוא נמצא כאן וזה המחיר שלו. כמובן שהיצרן יעדיף את המחיר הגבוה יותר, כי שם הרווחים שלו גבוהים יותר, אז היצרן יעדיף את הצעד הראשון. לגבי הצרכן, כאשר נותנים סובסידיה בייצוא, הדבר לא משפיע בכלל על הצרכנים, והם ממשיכים להיות בנקודה הזו, והם ישלמו 200 שקלים בצעד הראשון, ובצעד השני, הפרמיה מייקרת לצרכנים את המחיר, הם עוברים לנקודה הזו, משלמים 220, וכמובן שהצרכנים יעדיפו לשלם פחות, ולכן גם הצרכנים יעדיפו את הצעד הראשון, וזה הפתרון לשאלה 5.